מי שמכיר את פילוסופיית המשחק שלי או את האג'נדה המקצועית שלי יודע שאני חושב שכמאמן אני יותר קפדן או יותר נוקשה מאשר כשישבתי על כס הפרשן. אתה צריך להבין גם שכשפרשנות וטלוויזיה זה גם איזה אנטרטיימנט, איזה משהו, ולעומת זה כשאתה מאמן כדורסל זה תהליך לבנות מסגרת קבוצתית. היו לנו, בהכנה היו לנו הרבה משחקים טובים, הרבה משחקים פחות טובים, בשני המשחקים הרשמיים הראשונים ההגנה שלנו הייתה לא טובה. כשאתה קולע 95-97 נקודות במשחק יורוליג בחוץ ולא מנצח, זה אומר דרשני, אחוזי הקליעה שלנו מ-2-3 ועונשין היו מצוינים, יש לנו בעיות בצד השני של המגרש, ואני לא מכיר דרך אחרת לפתור אותם חוץ מאשר עבודה קשה, סבלנות, הבנה מה צריך לעשות, אני לא מכיר שום דרך אחרת. אז אני מעריך שנעשה את זה, ואמרתי את זה גם אתמול. כשאתה רוצה לתקן דברים תוך כדי תנועה, בלוח זמנים שכזה, עם הכנה שכזאת, זה קצת קשה, אבל זה מה שצריך לעשות. אז אם הבנת אתמול מה שנאמר, ברעיון נאמר על ידי הפרשן של ערוץ הספורט, שמתי אני אכניס אזורית. הוא אמר שהוא שם את ראשו, את זה, שאני לא אכניס אזורית, כי אני פרפקציוניסט ואז שזה לא יהיה פיקס. אז אמרתי שבלוחות הזמנים הקיימים, יש מישהו שלא יודע את לוחות הזמנים, אבל אתה פתאום מרגיש שזה כל כך לחוץ, כל כך דוחה, כל כך צפוף, שאתה לא מספיק לגעת בהכל, כי צריך גם להכניס באימונים שחקנים לכושר, גם את הדברים הטובים שאנחנו עושים לתחזק, ואת הדברים החדשים שאתה רוצה להם, צריך לעשות הכל ביחד. מצד שני יש גם את העומסים ואת העייפות, אז זה לא תירוצים ולא כלום, אנחנו נעשה את הכל. אנחנו לא היחידים בעולם שעושים את זה. מתוך 11 משחקים שהיו לנו עד עכשיו, הכנה ורשמיים, רק אחד היה במנור המבטחים. רק אחד נגד ארוש הפקה. קצת מוזר, אבל אנחנו רוצים להרגיש בית, ואנחנו מצפים שבמוצאי חג, במשחק נגד אילת, כל הקהל יגיע, כדי לתת לנו תמיכה, כי אנחנו רוצים את הביטחון ואת הדחיפה של הקהל, בכדי, איך אומרים, להחזיר ביטחון, לקבל ביטחון, בייחוד שבהמשך השבוע יש לנו גם משחק נגד אחת הקבוצות הגדולות באירופה, ריאל מדריד, שאנחנו אפילו לא חושבים על זה ולא מסתכלים, כולנו מרוכזים במשחק נגד אילת במוצאי החג.